פיגוע לאומי היסטורי, מצב חירום, איום קיומי, ממשלת החלומות של חמאס, איראן וחיזבאללה, וזה רק רשימה חלקית של הציטוטים של נתניהו, בבואו לתאר את ממשלת גנץ העתידית, אולי כך נתניהו אומר שגנץ עלול להקים ממשלה שתתמך ותישען על ידי קולות הרשימה המשותפת. סכנה, אמילי, לקיומה של מדינת ישראל או להמשך שלטונו, כמו שאנשים ציניקנים עלולים לחשוב? במקרה הזה אני עם נתניהו. צריך לעשות הפרדה, כמו חצצים בקלסר, פעמיים להפריד, בין אזרחי ישראל הערבים לבין הנציגים שלהם בכנסת, שפעמים רבות הנציגים מזדהים עם המאבק הפלסטיני, חשוב להם יותר מאשר הדאגה לציבור ששלח אותם. ועוד הפרדה אחת, וזו הפרדה שהיא נכונה להרבה קבוצות באוכלוסייה, בין ייחוס תכונות אופי לקבוצות מסוימות לבין דעות לא נסבלות של אותה קבוצה. אתה יכול לא לאהוב את הדעות של מישהו, אתה יכול גם לא לרצות להקים איתו ממשלה או לא לסמוך עליו בשיקולי מדיניות, אתה יכול, אבל אתה לא יכול להגיד שיש לו תכונות מסוימות כמו איזה עניין גנטי, ביולוגי, ואני חושבת שנתניהו לא חטא בזה. בוא רגע נדבר על ההפרדה הזאת שעושים, וגם בליכוד עושים את זה מתחילת השבוע, כבר כמה יממות שנתניהו לוחץ חזק על הגז בעניין הזה של הרשימה המשותפת, זה אסון קיומי, וכל ממשלה שתישען עליה זה אסון. איך אפשר להפריד בין האזרחים תושבי ישראל, אזרחים שווי זכויות לך ולי, לבין הנציגים שלהם בכנסת? זאת שיטת הממשל שלנו, שיטת המשטר, השיטה שבה הנציגים בכנסת הם הנציגים שלהם. אי אפשר להכניס 9 מיליון אנשים לתוך מליאת הכנסת, אז מכניסים 120. כל אחד מהם מייצג את ציבור הבוחרים שלו. אי אפשר לעשות את ההפרדה הזאת. אי אפשר להגיד שאחמד טיבי ואיימן עודה מחבלים תומכי טרור, ולהגיד לא, אבל הערבים שגרים הערבי הוא בסדר. כן, הרוקח הוא בסדר. ובסופר וכולי. לא, אי אפשר לעשות את ההפרדה הזאת. אני חושבת שהם עצמם עושים את זה, כי נבחרי הציבור הערבים לא דואגים, לא פועלים להשתלבות הבוחרים שלהם, למשל, ההתנגדות שלהם לשירות לאומי אזרחי. הם פועלים נגד שירות לאומי אזרחי, זאת אומרת, נגד השתלבות של הבוחרים שלהם בציבור הישראלי. הם לא דואגים מספיק למיגור האלימות, כמו שהם דואגים להיות מזוהים עם המאבק הפלסטיני. זאת אומרת, הם עצמם לא מממשים את המנדט שבשמו הם נבחרו. על הרשימה המשותפת ועל המטרות, וכנראה לא את ולא אני נצביע הרשימה המשותפת, אבל מי שהצביע עליהם, הצביע עליהם, ואלה הדעות שלהם, ולהגיד, תומכי היום תירות. הלכתי לקרוא את המצע של הרשימה המשותפת, וראיתי שם שהם תומכים במאבק הלאומי הפלסטיני. זה החדש לך. לא, אבל ללא סייגים. הם יכלו לכתוב, אנחנו תומכים במאבק הפלסטיני, אבל לא מאבק מזוין, לא מאבק אלים, זה לא נכתב שם. אז השאלה אם זה הוויכוח. האם זה הוויכוח, או להגיד שממשלה שנתמכת, אגב, מבחוץ, בכלל, אנחנו נדבר פה בהמשך, על מה זה בכלל ממשלת ניהוט. אנחנו נתרחש את התרחיש שממשלה שמורכבת בכלל, שוב, על פי החזון של בני גנץ, אם וכאשר הוא יקים דבר כזה, זה כחול לבן, העבודה גשר וליברמן. 47 חברי כנסת, בשביל רוב, לגייס לזה רוב בכנסת, וכדי לגבור על הגוש של נתניהו, צריך לגייס עוד 9 חברי כנסת בלבד. עכשיו, הם לא היו שרי ממשלה, הם לא היו שום דבר, לא צריך לבקש מהם שום אישור לפעולה בעזה, צריך רק שיתמכו במליאת הכנסת. זה העניין, זה סכנה קיומית. אבל זו סכנה קיומית למדינת ישראל? כשיש הצעות חוק ממשלתיות, ממשלה צריכה להצביע על יציאה למבצע או הריסת בתי מחבלים, אחמד טיבי לא ירים את ידו בעד. והצעות חוק ממשלתיות לא יוכלו לעבור. ממשלה כזאת לא תוכל לתפקד, לא תוכל להעביר שום חוק, פשוט תהיה תקועה. אז אם הוא ירצה להפיל את הממשלה הזאת, אחמד טיבי, הוא לא יוכל להפיל אותה. כדי להפיל אותה צריך 61 חברי כנסת. הוא יוכל לגייס את הליכוד. ואז תשאל השאלה, האם כדי להפיל את ממשלת גנץ המיעוטית, יהיה אפשר לעשות חיבור לחבר בין אחמד טיבי לבין הליכוד. צריך לזכור, אמילי ורן, שזה יכולה להיות גם ממשלת מעבר. זאת אומרת, שקמה ממשלה עם האווירה תקציב, ולאחר מכן מפלגות נוספות בוודאי, תוכלנה להצטרף אליה, והיא כבר תפסיק להיות ממשלת מיעוט. או שלא, או שהיא תמשיך להיות תלויה בקולותיהם של אלה שמשתתפים בכינוסים ברשות הפלסטינית ומעלילים שהידים וקוראים לחיילי צהל רוצחים. אני בדיוק כפי שאחרים דוחים ובאמת מזדעזעים מהדברים האלו ומגנים אותם, כך גם אני והמפלגה שלי. אני לא מסכים ואני דוחה בשעת נפש את כל האמירות שיצאו מפי חלק מחברי הכנסת מהרשימה המשותפת בשבוע שעבר. הסיכול הממוקד והמבצע בעזה היו הכרחיים, ובכלל טוב שארגוני הטרור ידעו. לא רק בשבוע שעבר, לאורך השנים, 71 שנה, נבחרי הציבור הערבים משקיעים במאבק הפלסטיני יותר מאשר בציבור ששלח אותם. תשמעי, אל תשימי אותי כסנגור של הרשימה המשותפת, כי אני ממש לא.
אני אומר לך שאני מגנה את הדבר הזה, ואני לא... אבל שמולי, נכון לך להסתמך על קולותיהם בשביל להקים ממשלה יותר מאשר על חרדים? אני לא מסתמך על הכל. א', הדלת לחרדים פתוחה. הלוואי וש"ס או יהדות התורה היו מוכנות לבוא ולהצטרף לממשלה בראשות בני גנץ. וב', גם באופציה של ממשלת מיעוט, אני, שום דבר לא תלוי לא בבן אדם כזה ולא בבן אדם אחר ברשימה המשותפת. אתם באמת קונים את השטויות האלו שכדי להוציא מבצע צבאי בעזה או בכל מקום אחר בגבול הצפון, צריך ראש הממשלה להרים טלפון לרשימה המשותפת? אוקיי, זה נראה לכם הגיוני. נסתפק בך. חבר הכנסת איציק שמולי, יושב ראש סיעת העבודה גשר, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם.